אפשר לשים אוכל ממש קרוב למצלמה? הקטנה ששמתי... אפשר, אבל אתה רואה? אני חושב שיש לו דדי הגיע. יש פה שקית? כן, אני אביא אותך. אז יש בפנים קצת, הנה הם מגיעים. פשוט, אני לא יודעת, אני חושבת שהלחם אצלנו. אני אביא לך את הלחם. הם הגיעו, אתה מביא אותם. פה הולך. אפשר לשים פירור ממש. לא, לא, ממש. ואפילו סנטימטר מהמצלמה. ושלא יראו את הפטי בר ביד השנייה. מה? אוכל. את רוצה אוכל? רגע? תקשיב, לא יבואו אליך, הם צריכים לבוא אליהם. כן. אתה קולה משם, אתה רואה להם... הם עושים מרוץ אוכל. זה פשוט עם הזריחה. כן. אתה רוצה לתפוס את המשפחה, אני אקח את הגופרו מהשמאלה. הגופרו מעולה, חכה, תן להם. זה מושלם מה שאתה עשית. עשית את זה מעולה. אוכל. גם את המצלמה הוא אכל עכשיו. אל תזוזי בגלל שהזמבנים בדיוק עכשיו מצטלמים לידך, תסתכלי, אוי תראי. למה אהבת אותם? עגל. נכון, הם קופצו לנו על הרגל. אצלי עגל כיף. עכשיו רגע, עכשיו אל תזוזי. בוא נחזיר אותם. טוב שאתה פה בשביל זה.